אצטרך אשא תפילה או אצטרף למלחמה. יותר מ-400 שנה חלפו מאז שוויליאם שייקספיר חיבר את סיפור האהבה הטרגי הכי מפורסם בעולם, שהיה השראה להמוני יצירות, אפילו לסיפור הפרברים. יותר מ-5 מיליון צופים ראו את ההפקה הצרפתית שמגיעה עכשיו לארץ אחרי שהוצגה ב-17 מדינות. מפיקים ליעקות צוות ישראלי של שחקנים וזמרים צעירים. השבוע עולה לבמה הגרסה בעברית. יש לנו כרטיסים בשבילכם. המחזמר רומאו ויוליה יוצג מיום חמישי, 10 ימים, כחלק מפסטיבל שייקספיר בתיאטרון גשר ביפו. כנסו לנענה 10, תענו שם על החידה שלנו. אולי תזכו בכרטיסים.